תודה שקניתם רובומור. רובומור יוצא מתחנת הטעינה שלו במועדים שנקבעים מראש, מכסח את המדשאה וחוזר לתחנת הטעינה. לרובומור מערכת כיסוח חזקה במיוחד. רובומור מכסח גם את שולי המדשאה, כך שלא תצטרכו לעשות זאת בעצמכם. בנוסף, הוא יבצע את העבודה במהירות ויפנה את המדשאה, כך שאתם ובני משפחתכם תוכלו ליהנות ממנה. רובומור, הרובוט שלכם, המומחיות שלנו. כל מה שנדרש כדי להתקין את רובומור נמצא בקופסה. תחנת טעינה, חוט היקפי, יתדות, סרגל רובורולר, יחידת בקרה, יתידות מתכת לתחנת הטעינה, כלי להסרת להבים ומדריך הפעלה ובטיחות. חשוב לתכנן את ההתקנה טרם ביצועה. בהתאם לצורת המדשאה, עליכם להחליט אם להשאיר אותה כחלקה אחת או לפצל אותה למספר חלקות. החלקה הגדולה ביותר של המדשאה תהיה מוגדרת כחלקה ראשית, מיין זון, שם תותקן תחנת הטעינה. במדשאות מסוימות ישנם אזורים נוספים. אם לרובומור יש גישה אליהם, יש להגדירם כחלקות משנה, סאב זונס. במדשאות אחרות ישנם אזורים שביניהם מפרידים עצים, גדר או עצמים אחרים, אשר מונעים מרובומור להגיע אליהם באופן עצמאי. אלה יוגדרו כחלקות נפרדות, separated zone. במדשאות מסוימות, המעבר שמוביל לחלקת משנה רחב מספיק כדי לאפשר לרובומור לעבור דרכו, אך צר מכדי לאפשר לרובומור לפעול. ניתן להגדיר חלקת משנה רק באמצעות אפליקציית רובומור. אחרת, הגדירו אותם כחלקה נפרדת באמצעות ממשק הרובוט. האפליקציה זמינה בחנויות אונליין. לפרטים נוספים ולמידע על תאימות עם הטלפון החכם או הטאבלט שלכם, עיינו במדריך ההפעלה. אם יש במדשאה שלכם מעבר צר שכזה, פעלו לפי ההוראות לקביעת הגדרות עבור מעבר צר שמופיעות במדריך ההפעלה. אחת האפשרויות להגדיר חלקה נפרדת היא להקים גם את החלקה הנפרדת בחוט ההיקפי של החלקה הראשית. אם לא ניתן לחבר חלקה נפרדת לחוט ההיקפי של החלקה הראשית, נדרש מחולל כדי לספק אות וחשמל לחלקה באופן עצמאי. ניתן להזמין מחולל בחנות המפעל. אם כיסוח מלא של החלקה הנפרדת דורש יותר מהפעלה אחת, מומלץ להתקין בה תחנת טעינה נוספת. גם את תחנת הטעינה ניתן להזמין בחנות המפעל. תוכלו להעביר את רובומור או להשתמש בשלט רחוק כדי להסיע אותו אל החלקה הנפרדת וממנה. ניתן להזמין שלט רחוק בחנות המפעל. בחרו במיקום הטוב ביותר במדשאה להתקנת תחנת הטעינה. מקמו אותה באזור הגדול ביותר. אנו ממליצים למצוא לתחנת הטעינה מקום מוצל בחצר האחורית, כך שלא יראו אותה מהרחוב. הימנעו ממיקום התחנה על מדרון או קרוב מדי לפינה או לממטרה. תחנת הטעינה מגיעה עם יחידת בקרה המספקת חשמל לטעינת רובומור ואות לחוט ההיקפי. המרחק בין יחידת הבקרה לתחנת הטעינה מוגבל. כעת יש לפרוס את החוט ההיקפי סביב המדשאה. החוט יקבע את גבולות האזור שבו יתבצע כיסוח הדשא וינחה את רובומור בזמן כיסוח השוליים. עברו על היקף המדשאה ותכננו היכן להניח את החוט והיכן יידרשו איי היקף. התחילו במקום המיועד לתחנת הטעינה. שלפו את קצוות החוט עם מחבר ההחלקה מכיסוי הפלסטיק. קבעו את תחילת החוט בקרקע באמצעות יתד במקום שבו תמוקם תחנת הטעינה. ודאו שהשארתם מספיק חוט לסגירת המעגל בסוף ההתקנה. התחילו לפרוס את החוט נגד כיוון השעון והניחו אותו לאורך שולי המדשאה כך שהחוט יהיה רופף.
קיבעו את החוט ההיקפי באמצעות יתדות בכל כמה מטרים, וכן בפינות המדשאה. השתמשו בסרגל רובו-רולר כדי לקבוע את המיקום הנכון של החוט ההיקפי. כשהשוליים שטוחים ואין מכשול, השתמשו במרחק הקצר יותר שמראה הסרגל. כשהשוליים גובלים בחומה או קיר, השתמשו במרחק הארוך יותר שמראה הסרגל. אנו ממליצים להניח את החוט בפינות בזווית של 45 מעלות ולא 90 מעלות. לאחר קביעת היתד בקרקע, משכו והדקו את החוט. חשוב שראש היתד יהיה מתחת לפני הקרקע. זכרו שמומלץ לבדוק את התקנת החוט לפני שתוסיפו יתדות נוספים. השתמשו בסרגל רובו-רולר למיקום מדויק של החוט גם כשצריך לעקוף מכשולים בשולי המדשאה. כשנדרשת הערכה להשלמת התקנת החוט, השתמשו במחברים המסופקים עם המוצר. חשפו את קצוות החוט וסובבו אותם יחד אל תוך בתי החוט המכילים סיליקון. ודאו שהם מחוברים ומחוזקים היטב. כשהשוליים של מכשול נמוכים או רכים, מכדי שחיישני רובומו יבחינו בהם, השתמשו בחוט ההיקפי ליצירת אי היקף סביב המכשול. שני החוטים המובילים אל אי ההיקף צריכים להיות מקבילים וצמודים זה לזה. השתמשו באותה השיטה לערוגות פרחים, עצים צעירים ובריכות. אם אתם יוצרים חלקה נפרדת, החוטים המובילים אליה צריכים להיות מקבילים וצמודים זה לזה. לאחר קביעת החוט באמצעות יתדות לכל אורך היקף המדשאה, חברו את חוטי ההתחלה והסוף. השתמשו ביתד אחד כדי לקבע לקרקע את שני הקצוות החופשיים של החוט ההיקפי. חיתכו את קצה החוט ללא המחבר, כך שהקצוות יהיו באורך זהה וסובבו אותם. חשפו את קצה החוט. הכניסו את החוט ההיקפי החופשי אל חור המחבר, תוך שימוש במברג שטוח קטן. הדקו את הבורג כדי לקבע את החוט ההיקפי במחבר. מקמו את תחנת הטעינה על החוט ההיקפי. חברו את החוט ההיקפי לראש תחנת הטעינה. הכניסו יתד אחד לחור הקדמי של תחנת הטעינה. ישרו את תחנת הטעינה על החוט ההיקפי כך שהחוט יהיה ממורכז תוך שימוש בסימוני הצד הקדמי והצד האחורי של תחנת הטעינה. הכניסו את היתד השני לחור הקדמי של תחנת הטעינה. הניחו בזהירות את שארית כבל החשמל המאריך וודאו שהוא נצמד היטב לקרקע ולא יוצר מכשול שעלול לגרום למעידה. חברו את כבל החשמל המאריך לכבל החשמל שיוצא מיחידת הבקרה. תכננו להתקין את יחידת הבקרה במקום נוח שאותו ניתן לראות בקלות וחברו את משענת המתכת היטב לקיר באמצעות הברגים המסופקים. לאחר הידוק המשענת, החליקו את יחידת הבקרה על הקיר לתוך המשענת. חברו את יחידת הבקרה לשקע ביתי רגיל. מכוון ההגינה יואר אם הרובוט נמצא בתחנת הטעינה שלו, ומכוון ההפעלה יואר אם הרובוט אינו בתחנת הטעינה. זה מעיד על כך שהמערכת מופעלת ומתפקדת כנדרש. לקביעת גובה הכיסוח, הרימו את צידו הקדמי של הרובוט. ודאו שמתג הבטיחות נמצא במצב כבוי, אוף. לחצו על הידית וסובבו אותה עד לגובה הכיסוח הרצוי. גובה הכיסוח מוצג בצידו של הרובוט. העבירו את מתג הבטיחות למצב מופעל, און, ורובומו יתעורר. עכשיו הוא מוכן לביצוע תהליך של התקנה חד פעמית. ההתקנה החד פעמית היא תהליך מודרך של קביעת הגדרות ראשוניות הנדרשות לפני הפעלה ראשונה של המכשיר. עקבו אחר ההוראות של הצג ובחרו באחת משתי שיטות המדידה. יש לבחור ב-EU,
ליחידות בשיטה מטרית, או US ליחידות בשיטה בריטית. הגדירו את היום והשעה העדכניים. הגדירו את השטח המשוער של החלקה הראשית בה תותקן תחנת הטעינה. אם ישנה חלקה נוספת, חלקת משנה או חלקה נפרדת, אין לכלול את שטחה בשלב זה, היא תוגדר בנפרד. מקמו את רובומו בתוך המדשאה לכיוון החוט ההיקפי ובמרחק 2 מטרים לפחות מתחנת הטעינה ולחצו על הכפתור אישור, אוקיי. לאחר התקנת תחנת הטעינה כנדרש, קיבעו אותה באמצעות יתדות המתכת. עכשיו, כשתחנת הטעינה הותקנה, זה הזמן לבדוק את מיקום החוט ההיקפי. עקבו אחרי רובומו בזמן שהוא עובר לאורך השוליים. שנו את מיקום החוט כנדרש. המשיכו לעקוב עד שרובומו ישלים סיבוב שלם לאורך ההיקף מבלי להתקל בעצם כלשהו. אם מיקום החוט ההיקפי ונסיעת רובומו לאורכו מספקים מבחינתכם, אתם מוכנים להשלמת ההתקנה. חזרו על עקבותיכם לאורך ההיקף והוסיפו יתדות במקומות שבהם החוט לא מקובע היטב לקרקע. ניתן לבצע את תהליך ההתקנה החד פעמית בנוחות תוך שימוש באפליקציית רובומו. רובומו יצא עצמאית מתחנת הטעינה במועדים שיקבעו מראש בהתאם לשעות שהוגדרו כלא פעילות ובהתאם לשטח המדשאה שקבעתם. רובומו עוקב אחר החוט ההיקפי ומכסח את שולי המדשאה לפני תחילת כיסוח בשטח הפנימי. על מנת לחסוך באנרגיה ולהיטיב עם הדשא, כיסוח השוליים יתבצע אחת לכמה הפעלות. מאחר והחוט ההיקפי מונח מסביב לעצים צעירים או ערוגות פרחים ויוצר איי היקף, רובומו לא ייכנס לאזורים אלו. אם המכשול קשיח כגון גזע עבה ולא נמצא בתוך אי היקף, רובומו יעצור ברגע שהוא נתקל בו, ישנה כיוון וימשיך לכסח את הדשא. הוא ימשיך בפעולת הכיסוח עד שיזדקק לטעינה. עבור אזורי דשא קטנים בהם רובומו אינו עובד באופן אוטומטי, מומלץ לכסח את הדשא באופן ידני באמצעות שלט רחוק. פונקציית השלט זמינה באפליקציה של רובומו וכאביזר שניתן לרכוש בנפרד. מדשאות נראות במיטבן כאשר הן מקוסחות לעתים תכופות, וזה בדיוק מה שעושה רובומו. עכשיו גם אתם מוכנים ליהנות מזמנכם הפנוי בזמן שרובומו יטפל בגינה שלכם. רובומו יכסח את המדשאה באופן שקט ומדויק. אתם מוזמנים לבקר באתר של רובומו www.robomo.eu. רובומו, הרובוט שלכם, המומחיות שלנו.